ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו ברכה ושמחה, הצלחה וישועה וסייעתא דשמיא הגדולה. התורה הקדושה אומרת לנו, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. המפרשים שואלים, פשוט שאברהם הוליד את יצחק, מה זה אלה תולדות אברהם? אברהם הוליד יצחק, אברהם הוליד את יצחק, אברהם הוליד את יצחק. כולם ידעו את זה, אלא אומרים המפרשים כך. לפי שלצני הדור היו אומרים, מאבימלך התעברה שרה, לצני הדור הרשעים היו אומרים, מאבימלך התעברה שרה. מתי שאבימלך לקח את שרה לביתו, מזה התעברה שרה, בשביל להוציא מליבותיהם של אותם לצני הדור, מעשה הקדוש ברוך הוא, יצר את פניו של יצחק אבינו, כמו הפנים של אברהם אבינו. צריך להקשות פה כמה קושיות. קושיה ראשונה, אין שתי אנשים דומים בעולם. כל מי שחושב ששתי אנשים דומים, זה בערך, זה לא בדיוק. אין שתי אנשים שבדיוק הפנים שלהם דומים אחד לשני. וזה אחד מהשבחים שמשבחים את הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ברא מיליארדים אנשים שבעולם, ואין שתי אנשים שדומים אחד לשני בדיוק. יכול להיות שהם דומים כמעט, תאומים יכולים לראות דומים מאוד, אבל בדיוק אין שתי אנשים בכל העולם שדומים אותו דבר. הבאנו כמה פעמים מה שמובא בנודע ביהודה על אותו אישה שבעלה הלך הרבה שנים, ואחרי הרבה שנים היא הלכה לאיזה חנות וראתה אדם שזה בדיוק כמו בעלה, ואמרה הנה זה בעלי, כפתה אותו לתת לגט, הלכה לעוד מקום, לעוד חנות, ראתה עוד אדם בדיוק דומה לו, כפתה אותו לתת גט, וחזל מדיינים למי הגט נכון, אבל חזל אומרים, אין מציאות ששתי אנשים יהיו דומים אותו דבר, יכול להיות כמעט, יכול להיות בערך, אותו דבר, אין כזה דבר בעולם. הקדוש ברוך הוא פה הלך ויצר את הפנים של יצחק אבינו בדיוק כמו של אברהם אבינו. למה? שלצני הדור לא יגידו שזה מאבימלך ולא מאברהם אבינו. צריך לשאול שאלה שיגידו לצני הדור. כמה רשעים מדברים לשון הרע, שידברו לשון הרע. יש אנשים רעים שכל היום זה המלאכה שלהם לדבר לשון הרע, שידברו לצני הדור. מדוע אברהם אבינו צריך להצטער מזה, ומדוע הקדוש ברוך הוא צריך לשנות את כל סדרי מעשה בראשית על לשון הרע שמדברים אנשים? הרי רשעים ידברו, תמיד דיברו, תמיד ידברו. מה זה מפריע שידברו? בשביל זה השם צריך לשנות את כל סדרי מעשה בראשית? איך אפשר לומר כזה דבר? אלא אפשר פה לומר יסוד גדול. מתי שאנשים מדברים לשון הרע, הם מורידים את הכוח שמדברים עליו לשון הרע של אותו אדם לפני הקדוש ברוך הוא. מורידים את כוחו. הכוח של אותו אדם נחלש גם בפני הקדוש ברוך הוא. ומאיפה רואים ראיה לדבר? ממשה רבנו. רואים מדוד המלך. מה אנחנו רואים? חז"ל אומרים לנו אצל דוד המלך. חז"ל אומרים שכל מקום הלכה הייתה כמותו. כל מקום של מחלוקת, בהלכה, הלכה כמו דוד המלך, והשם עמו, כל מקום הלכה כמותו. מה עשו האויבים שלו, שימי בן גרה ודואג האדומי? הם רצו להוריד את כוחו. איך יורידו את כוחו? באו לבית המדרש. מתי שכולם יושבים ולומדים תורה, ודוד המלך חולק בהלכה, ודוד המלך כל מקום הלכה כמותו, בפני כולם, באמצע השיעור תורה, עומדים הרשעים שהיו נגד דוד המלך, ושואלים את דוד המלך שאלה, מה הדין הבעל אשת איש? חייב מיתה או לא חייב מיתה? ידעו את ההלכה, אבל היו שואלים את זה דוד המלך בפני כולם, להזכיר לו את המעשה של אותה אישה של בת שבע, בכדי להוריד את כוחו בפני כולם. יוריד את כוחו בשמיים, מזכירים לו את אותו עניין, יורד כוחו גם בארץ. יורד כוחו בארץ, הלכה לו כמותו. ואותו דבר אצל משה רבנו. מי יכל לעמוד ליד משה רבנו? קורח ועדתו ניסו את כל הדרכים לפגוע במשה רבנו. לא הצליחו. מה עשו? הוציאו עלילה על משה רבנו. ויקנו למשה במחנה, חשדו את משה באשת איש. מישהו יכול לחשוד את משה באשת איש? הרי זה דבר שהוא לא מציאותי. אבל בזה שאמרו על משה חס ושלום אשת איש, הורידו את כוחו. הורידו את כוחו, קורח ועדתו רצו שמשה ירד כוחו, והם יהיו יותר חזקים ממנו. לכן, הקדוש ברוך הוא ידע, עם ישראל עתיד לצאת מאברהם, יצחק ויעקב, ואם לצני הדור יאמרו דבר, הם יורידו את כוחו של יצחק. לכן מעשה הקדוש ברוך הוא, צער פניו של אברהם אבינו ויצחק, אותו דבר. שהפנים של שניהם יהיו אותו דבר, דומים אותו דבר, שלא יהיה לצני הדור אף דבר מה לומר. לכן פה אדם צריך ללמוד יסוד גדול. מתי שהוא מדבר לשון הרע, הוא לא רק סתם לאנם מדבר ולא יוצא מזה כלום. הוא יכול להוריד כוח של בן אדם שיכול לעשות טוב לעם ישראל.
ומתי שאדם שומע לשון הרע, הוא גורם נזק עצום שאין כדוגמתו. ומי שמדברים עליו לשון הרע, הרבה פעמים חייב לעשות את הכל, לנקות את שמו. למה? כי אם לא מנקה את שמו, גורם נזק שכוחו בשמיים יכול לרדת. ועוד יסוד גדול. הדברי יואל אומר יסוד גדול. מי שדיבר הרבה לשון הרע על אנשים, אין לו מכילה. כתוב, כל מי שמדבר לשון הרע על חברו, אין לו חלק לעולם הבא. מי שמדבר לשון הרע על אנשים, אין לו חלק לעולם הבא. לעולם הבא אין לו חלק. מה יותר קשה מעולם הבא, שמי שמדבר על חברו אין לו חלק לעולם הבא? מה יעשה? איך יתקן? אומר רבי יונה מסאת מרקח, מתי שאדם שדיבר לשון הרע, עושה תשובה בלב שלו חזקה, ומבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא, ועושה תשובה חזקה בליבו, מה עושה הקדוש ברוך הוא? כל האנשים בעולם שיצא ממנו הלשון הרע, שוכחים את אותו לשון הרע. לא מאמינים לאותו לשון הרע. וברגע ששוכחים ולא מאמינים, זה נמחק בלב של כולם. נמחק בלב של כולם, השם אוכל לו על מה שהוא עשה. אולי נשאל שאלה צדיקים, וננסה יחד לענות אותה. כתבנו את זה באחד הספרים שלנו, ושאלנו את זה כמה פעמים. מתי שיעקב אבינו, עשיו בא אליו ואומר לו, עליתני נא מן האדום האדום הזה, מבקש ממנו להכיל אותו. מבקש יעקב תמורה, אני אתן לך לאכול את אותם עדשים, מה תיתן לי תמורה? מבקש יעקב את הבכורה. מה זה בכורה? חצי. פעמיים בירושה של האבא, אם יצחק אבינו ימות, לבכור מגיע שתיים, אם יש לאבא מיליון, אז שתי חלקים ליעקב, שליש אחד לסב, זה מה שיעקב קנה, את עולם הבא, את הבכורה שזה יהיה ההמשך של עם ישראל, אלף דברים הוא קנה. תמורת מה? תמורת צלחת של עדשים, הוא קנה את זה. נבוא ונשאל שאלה, מי שעושה כזה דבר על פי ההלכה, מותר או אסור? מותר לבוא לאדם ולומר לו, אני קונה את כל העולם שלך בכוס של מים, מותר או לא? אסור. אסור כזה דבר. אפילו בחוקים של אמריקה, שפה אמרו לנו, מי שלוקח ריבית או מפקיע מחיר יותר מדי, יש גבול, זה עבירה קשה מאוד. אז איך יעקב אבינו בא, ובתמורה של צלחת של עדשים, לוקח את כל הבכורה, לוקח את כל מה שיש לעשיו. תמורה צלחת של אוכל, זה דבר שהוא קשה ולא מובן, וגם על פי ההלכה הוא אסור. איך עושה את זה יעקב אבינו? נו צדיקים. הם היו אחים רבי, בניר. גוי, הם היו אחים, יעקב ועשיו מותו אימא. יעקב ועשיו אחים, כן צדיק. לא, אבל אין פה אף עניין של כלל הצדיק. אז מה, הוא רוצה שאימא שלו סתם תקבל עונש? אבל פה, לא צדיק, על הברכות אין בעיה, אבל פה לא מדובר על הברכות. פה מדובר שהוא נתן לו לאכול, זה לא הברכות. כן, אבל כבודו יחשוב. פה מדברים על הברכות, פה מדברים על המכירה של הבכורה. כבודו מדבר על הברכות טוב, מכירה של הבכורה. המכירה של הבכורה זה משהו אחר. תמורת צלחת אוכל, לקנות מיליארדים, יצחק אבינו היה עשיר גדול, והשם בירך את ועזרה יצחק בארץ ההיא, ונמצא בשנה מאה שערים, ויברכהו השם, יצחק היה עשיר. לקנות עולם ומלואו, תמורת צלחת של אוכל, אסור על פי ההלכה. מישהו עכשיו יבוא ויגיד, אני מוכר לך בניין שלם שעולה 100 מיליון דולר תמורת שתיתן לי פחית קולה לשתות. נו, זה מחירה? מה צדיק? רבי אופיר צדיק, מחילה רבי אופיר. היה גם במכירה הזאת גם כסף, לא רק ברכה. בכורה, כפול שתיים. אבל נראה פה שהערך של הצלחת מזיד עדשים שעשיו ביקש, זה היה מבחינתו הכל בעולם אותו רגע. הוא היה עייף ורעב. הוא הסתכל על הצלחת מזיד עדשים, אמר, זה מה שאני רוצה כרגע, להיתן לי, אני אפילו לא מחכה פה שתנזוג לי איזה צלחת ותתן לי לאכול. תלית אותי. אז רבי אופיר, רבי אופיר, אחרי השואה הייתה שאלה קשה. בשואה היה קשה, לא היה נשים מה לאכול, לא היה מה לשתות, היה רעב, היה דברים קשים. איזה מישהו היה לו כיכר לחם. הוא מכר את הכיכר לחם לאיזה אנשים, תמורת אוצר גדול של לבנים טובות ויהלומים ודברים יקרים. והוא אכל את הכיכר לחם, אותם אנשים נתנו אוצר תמורת כיכר לחם. עברה השואה, הלכו אותה משפחה וטבעו את אותו אדם לדין תורה. אמרו לו, כיכר לחם כמה זה עולה? 10 שקלים?
$10, לא יודעים כמה עולה כיכר לחם. כמה התכשיטים שנתנו לך שווים, מיליון, $2 מיליון, סכום עצום, תחזיר לנו את זה. הלכו ועשו שאלת רב, היה דין תורה, הרבנים פסקו, אנחנו חושבים זה חלקת יעקב, לא יודעים מי פסק להלכה, שהיהלומים שלהם, התכשיטים שלהם, הוא לא יכול לקחת את זה. כי באותו רגע כיכר לחם הזה היה שווה בשבילם כל העולם. לא מסתכלים על הערך עכשיו, מסתכלים על הערך של האדם באותו רגע, מה הוא צריך וכמה הוא צריך ומה זה שווה בשבילו. ואותו אדם בשבילו באותו רגע, הלחם הזה היה מחיה שלו, ואם לא היה הלחם הזה הוא היה מת, אז זה שווה אפילו יותר מהתכשיטים. אותו דבר גם עשיו. עשיו היה בא עייף, רעב, בא ממלחמה, ברג את נמרוד אותו יום, היה קשה לו ביותר. הערך שלו שבאותו היום את אותם נזיד עדשים, היה בשבילו כל העולם כולו. ולכן המחירה זה מחירה, ואין לעשיו אף טענה על אותה מחירה. כן? כיוון שכתוב אולי, האי ואיזה סב את הבכורה, אז סב בז לבכורה, ובז לדבר יחבל לו, כיוון שהוא לא העריך את הבכורה יותר מנזיד הנשים, המקח קיים. כן, אבל היה שם צדיק גם כסף וזהב. והאי ואז עצם המעשה הזה הוא בז, וזה מה שאמרנו, לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא, נותן לגויים מצוות סוכה, מבעטים בה וקמים. דבר שלא מסתדר בו, עטים בו והולכים. ואי ואז הוא בז, בעט בזה והלך. זה גם תשובה רבי שמעון. כן. אבל זה מוריד. כמו ששרה אמנו, מתי ששרה אמנו באה לאברהם אבינו ואמרה לו, חמסי עליך, אני כועסת עליך. שרה אמנו שהייתה צדקת, אומרת לאברהם, אני כועסת עליך, למה? אני נתתי שפחתי ותקל ותקל, הפסוק, ותקל, עוד פעם. מה פוש ותקל גברתה בעיניה? מה עשתה אגר? אגר רצתה להיות יותר משרה. איך היא תהיה יותר משרה? שרה צדקת גדולה. מי יכול לעמוד ליד שרה? מה עשתה אגר בחוכמה? איפה שהייתה הולכת, הייתה מקררת על שרה. הייתה אומרת לאנשים, היא צדיקה? הנה, היא חיה עם אברהם, אבינו לילה ילדים. היא לא צדיקה, אני בפעם ראשונה התאברתי. הייתה הולכת ואומרת את זה כך לאנשים. שרה אמנו לא כעסה על זה שהיא מקררת אנשים עליה, אלא שרה אמנו אמרה, מתי שאנשים מכבדים אותי יותר, יש לי כוח יותר גם בשמיים, גם בארץ, לקרב אנשים יותר. עכשיו שהיא עושה כך ותיקל, הערך שלי יורד ואז אני לא יכולה יותר לעשות דברים טובים. לכן חמסי עליה וביקשה לזרוק אותה. מתי שפוגעים באדם זה לא רק פגיעה פה, אלא פגיעה גם בשמיים. זה מוריד. זה מוריד, כמו רבי מאיר בעל הנס. מתי שרבי מאיר בעל הנס נפטר, לא העלו אותו לישיבה של מעלה, הוא לא ישב בישיבה של מעלה. למה? כי אנשים היו מדברים למטה איך הרב שלו היה אלישע בן אבויה. עד שאמרו למטה אחרי המון שנים, רימון מצא, תוכו אחר, קליפתו זרק, אז יצא בת קול ואמרה, רבי מאיר, מקובל לחיי עולם הבא. לא, כבוד שאמרו להם, אמרו, וזה העניין שבלשון מראה, אם מדבקים במה שרשים אותם שם, רשום שלצני הדור היום. זאת אומרת שקשה אתה רוצה להחזיר מישהו בתשובה, והוא לא ליצן, אתה תוכל להחזיר אותו, אבל פה זה היה ליצני הדור, זאת אומרת, לא היה לו סיכוי להחזיר אותם, כי תמיד מתעסקים בליצנות. מישהו מתעסק בליצנות אי אפשר. ואין דבר יותר קשה מליצנות. מתי שיש אנשים ליצנים שעושים לצות, לליצים ויליץ, שכל זה דבר חורבן גדול, ולכן הליצנים אין להם פרנסה, אין להם ברכה. אנשים שתמיד עושים, מתלוצצים ואומרים דברים בטלים, ועושים מכל דבר קדוש לצנות, אין להם לעולם פרנסה. זה כמו כללה שיש עליהם שלעולם אין להם פרנסה. אדם צריך להיות בכובד ראש, לדעת מה להגיד, מה לא להגיד, לדעת איך להתנהג. אדם צריך לשים מחסומים ולדעת לאסוף את עצמו בתוך עצמו, ולאסוף את המחשבות שלו, ולתחום את המחשבות שלו כל דבר במקום, ולא להרבב את הדברים, ולא לעשות לצנות בדברים. בבן ציון צדיק. רצינו לומר, בעניין של הלשון הרע, איך זה מסתדר מצד שהחפץ חיים הביא, וכבוד הרב הביא את זה כמה פעמים, שאדם שמדברים עליו לשון הרע, אדרבה, הזכויות של אותו אדם שמדבר עוברות לאותו אדם שדיברו עליו. עובר הזכויות, אבל בכל אופן זה מוריד. אחר כך מתגברים, אחר כך השם עוזר ועוברים את זה. אבל באותו רגע יורד הערך גם משה רבנו, גם דוד המלך. באותו רגע זה פגע בו, אחר כך שהכל מסתדר וטוב. אבל באותו רגע זה נזק. אז כבוד הרב, פירוש הדברים שאדם ששומע שמדברים עליו לשון הרע, הוא יוצא למלחמה? לא.
אדם ששומע שמדברים על לשון הרע, קודם מתפלל שלא ידברו עליו. יעשה הכל בחוכמה שלא ידברו עליו. אבל אם הוא רואה שזה כמו גזרה, שמשהו יעשה רק יעשה מחלוקת, לפעמים יותר טוב שישתוק, עד יעבור זעם ואז יקום ויסדר הדברים. להשאיר את הדברים לא טוב אסור. אחר כך יקום ויסדר את הכל. וזה יסוד גדול. אחר כך לקום, יש תפילה שאדם צריך להתפלל כל יום, מובד בכמה מקומות, שהשם יציל אותו מדברים קשים כאלה. אבל מתי שיש כאלה דברים, אסור לעמוד כנגד. אם ראית רשע שהשם משחקת לו, תתרחק. מתי שאתה רואה אדם שהשם משחקת לו, אל תלך כנגדו בכוח, תחכה. אחר כך זה יעבור, המים ישקעו, ואז תקום. כבוד הרב, יהיה סוג של לשון הרע שמדברים על תלמיד חכם, שזה אי אפשר לשתוק. זה דבר אחר, מתי שמדברים לשון הרע על תלמיד חכם, חייב להוכיח. גם אם אדם לא יישב ויתווכח, לעמוד להתווכח עם אדם שהוא טועה, אי אפשר. לעמוד ולומר, אני מוכיח, תגיד מה שאתה רוצה, את ההוכחה שלך, אני מוכיח מה שאתה אומר שזה לא נכון, ותמשיך הלאה. להוכיח. לומר, אני להתווכח איתך, לא התווכח, משום שלצני הדור, השם היה יכול לשנות ללצני הדור את הדעת. אבל הקדוש ברוך הוא לא מתערב בלצנים, תמשיך אתה להתלוצץ, את המחאה אני מוכה, וממשיך הלאה. כן צדיק. רציתי לומר לגבי נושא של הקבלות שדיברנו קודם, יש מצוות שקשורות באנשים שהם מכורים, שעשיו לא היה מסוגל לעשות אותם וגם לא היה עושה אותם, ואין סיכוי שהיה עושה אותם. לכן אולי כדי להציל אותו, שלא לפגוע בכבוד המקום, אז זה מצווה, במקרה הזה, מצווה לקנות את הבכורה מעשיו, גם כדי להציל את אחיו, וגם כדי ש... כבודו, אבל צריך לדעת יסוד גדול. אדם לא יכול להגיד, אדם הזה עכשיו הוא לא בסדר, אני צריך לגמול אותו. זה לא כמו בן סורר ומורה, זה אם יגדל, יעשה עבירות, אני ארוג אותו עוד קטן. לא. אולי יחזור בתשובה. אולי עשיו יחזור בתשובה. אפילו ישמעאל חזר בתשובה. אפילו ישמעאל סוף ימיו חזר בתשובה. אי אפשר לקחת, להגיד, אני אגאל את זה שהוא לא יעשה עבירות, אני אגאל את זה, אסור. אבל אי אפשר לדעת, צדיק. אי אפשר להגיד על אדם הוא רשע ולנצח יישאר רשע. אין. רבי אברהם? יעקב בא מהטיפה הראשונה, אז בכל אופן הוא, הבכורה זה שלו. אז כל העניין של המכירה זה רק בשביל בחוץ שיסתכלו. רבי אברהם, זה פירושים ופלפולים. מי היה בכור באמת? מי יצא בכור? עשיו יצא בכור. רבי אברהם, מי היה בכור? למה אברהם צריך, למה יעקב צריך לקנות את הבכורה אם הוא בכור? עשיו היה בכור, רבי אברהם, עשיו היה בכור. זה פלפולים שבאמת הוא טיפה ראשונה, אבל מי יצא מהבטן? עשיו. יש מצווה של להגדיר תורה ולהגדיר, ברגע שאתה קונה בכורה, אתה מגדיר תורה. נכון, בשורה האחרונה יעקב עשה דבר נכון, יעקב עשה דבר טוב, אבל זה הדרך הזאת, שאלה, למה, איך? אז זה התשובה צדיק. מי רצה לומר? כבוד הרב, אנחנו זוכרים באחד השיעורים שכבוד הרב אמר, חיזוק העניין של הלשון הרע, שאדם שמדברים עליו לשון הרע, אין לך המתקת הדין יותר גדולה, משאדם הופך פה רע לפה טוב. לא רק להפסיק ולהילחם מול הלשון הרע, אלא אדרבה, תהפוך את אותו אדם שידבר טוב. וסיפרנו על זה סיפור של הבן איש חי. הבן איש חי מביא שהיה אדם שקראו לו שמואל, הנגיד, הוא היה קרוב מאוד למלך ספרד או לאיזה מלך, שהמלך אהב אותו מאוד, והמלך שם אותו להיות השר הכי גבוה והכי בכיר, שר האוצר של כל המדינה. יום אחד המלך הלך עם שמואל הנגיד, ועברו ליד איזשהו שוק. היה איזה אדם בשוק, יושב על איזה מקום גבוה, וחורס חרוזים ושר נגד שמואל הנגיד, שהוא גנב ורמאי, וכך המלך שמע את זה, הזדעזע. המלך אמר לשמואל הנגיד, הנה הוא בידיך, תדאג שיחתכו לו את הלשון. על זה מה שהוא שר ופוגע בך. אמר לו שמואל הנגיד, טוב. אחרי שנה המלך עוד פעם יצא עם שמואל הנגיד לטייל, ועוד פעם אותו אדם יושב על איזה מקום, אבל שר, המלך שומע מה הוא שר, שירים טובים, אין כמו השמואל הנגיד, אין איש טוב כמוהו, הוא צדיק, הוא ישר, הוא הגון. אמר לו המלך, איך לא חתכת לו את הלשון? מה זה? אמר לו, חתכתי את הלשון הרעה, ושמתי לו לשון טובה. הסברתי לו, אמרתי לו, נתתי לו להבין, והחלפתי את זה בלשון טובה מלשון רעה. אנחנו חושבים שרבי נחמן אומר, שמתי שמדברים על אדם לשון הרע זה כמו גלים. כי אם אין רוח, הים שקט, אין בו כלום. ברגע שבא רוח, מתרומם גלים.
ורב נחמן אומר, מתי שיש לשון הרע, יש גלים הרע כזה, האדם עולה ומתעלה למדרגות גבוהות. נו צדיקים. בשביל מה צריך לחכות כל שם אנשים? בפורים אולי מותר. סתם? כבוד הרב, אז מה כבוד הרב מציע לנו? איך לעצור את הנגע הזה של הלשון הרע שם? זה נהיה פרוט, זה נהיה... להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן רחמים ויחזיר בתשובה את כולם. מה הפירוש? למה כתוב פעמיים? הייתי נעים מהאדום האדום הזה. למה פעמיים? הייתי מהאדום הזה. נו, מי רוצה לענות על זה תשובה? רבי יבא, מה רש"י אומר מן האדום האדום הזה? נו, מה זה מן... נו, מי רוצה לומר למה האדום האדום הזה? רבי שמעון, למה רש"י, למה עשיו אומר האדום האדום הזה? כשראינו כמה קורות, רש"י אומר שאדם נופל את דיבורו, ומהר, בוא בוא, לך לך, זה לא, למה צריך להגיד פעמיים, של לזרס הדבר, כשהוא רוצה אותו מאוד מאוד, אז הוא נופל את דיבור. אנחנו נענה לכם צדיק בשיעור תשובה, זה בעינינו. מי רוצה צדיקים לשאול לומר עוד דבר? אדם, אם אדם מתחדש לו, זה כאילו שתורה, ושנייה, לשמור את זה לסעודת שבת או משהו כזה, או מיד להגיד שלא ישכח, מה הכי טוב? כל חידוש שאדם מחדש, טוב לכתוב אותו. חידוש שאדם מחדש, יכתוב אותו. במילה של ההתבוססות, רש"י מביא דבר אחר, פירוש שני, שאומר שהיו עשיו היה בריבה עם יעקב על שני עולמות. עשיו היה כל כך רשע, אפילו יש רש"י אחר כך שאומר שהיה רשע גדול, הוא לא היה עובד עבודה זרה, הוא לא מאמין בעולם הבא. אז מה זה הריב הזה של שני עולמות? מה פירוש לא היה עובד עבודה זרה? כתוב שהיה עובד עבודה זרה. מה הבנו? מה? רש"י. אז מה רוצים להגיד? שאז אין לו אמונה, כאשר עובד על עבודה זרה, אין אמונה לעולם הבא. אז מה הריב שלו? מתי שהיו הולכים ליד ישיבה, יעקב היה רוצה לצאת, עשיו היה רב איתו, לא, תישאר פה, איתי, תלך איתי למקום לא טוב, ויעקב היה רב איתו, תלך איתי למקום טוב. אתם מבינים רבי אברהם? לא מבינים. אז זה שני עולמות? שתי עולמות, עולם הזה, עולם, מה פירוש, עבודה זרה או מצוות. עשיו היה מושך את יעקב לבוא איתו לעולם הזה, לעבירות, ויעקב היה מושך את עשיו לבוא איתו למצוות. הפוך, רבי אברהם הפוך ממה שאתם חושבים, תחשבו. כן. שיגיד שמה? שהוא הבן של אברהם אבינו. ומילא בבן אחד מפחד, אז... לא, דווקא היה רוצה לנקום. רשעים, מתי שרשע רואה דבר צריך להיזהר. רשע יכול, לא חושב, אם ראית אדם שעושה עבירה, רוח שטות נכנסה בו. רוח שטות נכנסה בו, אפשר לסמוך עליו. בדרך, חברים שיש ביניהם איזשהו מתח, וצד שלישי שומע משניהם צד אחד על השני לשון הרע. עכשיו, מותר לנו לבוא ולהגיד דברי פיוס ושלום. לאותו חבר שזה לא נאמר, האם יש פה גזל דעת? זה מה שאהרון הכהן היה עושה. שתי אנשים היו מסוכסכים, הוא היה הולך לאחד, אומר כמה חברך אוהב אותך, שמעתי אותו, אומר עליך טוב. וככה היה עושה אבא. אני חושב שכתוב הפרשה, הוא לא מדעון מימיו, אלא מיעקב ועשיו, לא מדעון מימץ, ורב יעמוד צעיר. לאורך כל הדרך של יעקב ועשיו, לכאורה, זאת אומרת, שרב יעמוד צעיר, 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 שרב יעמוד צעיר
שכאילו הוא היה ממש דורך עליו, ושכאלה דרכו למיטה, אומר, וזה היה פה התקיים בו הפסוק, הסוף של הפסוק שרבי היה מצעיר, כשאנטונינוס עבד את יעקב. אז מה השאלה? לא, אנחנו אומרים מבחינת זה שאורך הזמן שלהם, תמיד הגויים עובדים ביהודים. רק שאצלם זה קרה כאילו רק לאורך... לא שמים לב, אבל זה המציאות. כן. רצינו לשאול בעניין חידושי תורה. מה הגבול שבן אדם צריך לעצור בחידוש תורה? כי מצד אחד הוא לא יכול לבוא, אולי אנחנו טועים מה שאנחנו אומרים, ולומר שכך וכך היה דברים שלא בכתובים. ודאי, אדם להמציא דברים אסור. אבל לקשור דברים ולחבר דברים, כן. אבל דבר שלא כתוב לא. דוד צדיק, איפה דוד? נו? רבי שמואל צדיק, אופיר, מי צדיק? ישראל. כן. צריך לשאול, אדם שהוא נוהג לפי הוראות מר"ן, כלומר מותר לו, אסור לו לעשות בישול אחר בישול ולחצים רק על הפלטה. אז הוא נמצא בישיבה עם אשכנזי שבשבילו זה לא בעיה. רואה איך אתה אשכנזי שמחמיר לא הולך להתלחם בשבת, וספרדי כן נוהג לעשות. האם מותר לספרדי לומר לאשכנזי לעשות בשבילו פעולה שמותרת והפוך? ‫היינו לגוי, מותר לומר, ‫לגמר בישול אחר בישול, ולאח... ‫אז כבודו רוצה לעשות את היהודי גוי של שבת? ‫כבודו, אני אשאל בהלכה. ‫אדם שמותר לו להסתפר, ‫ספרדי שעוד לא אסור לו להסתפר, ‫אשכנזי שכבר קיבל על עצמו ‫לא להסתפר, ‫בל"ג בעומר בזמנים האלה, ‫מותר לו לספר מי שאסור לו להסתפר? ‫מי שמותר לו להסתפר? ‫מותר לו. אתם מבינים? נו צדיקים, אני רוצה לומר עוד דבר. כן צדיק. אני רוצה לשאול שאלה שכבר בהלכה לא בפרשה. שאלות של כבודו מורכבות ומיוחדות. אני התרשמתי את השאלה הזאת, לא קיבלתי על הענות שמניחה את דעתי. למשל יש קשור בנושא של יולדת, שהיא יולדת, היא מבקשת מבעלה לנסוע איתה בשבת לבית חולים, ונותן בעלה לנסוע איתה בבית חולים. השאלה שנשאלת היא לגבי בעל חיים. אם בן אדם הולך עם בעל חיים שהוא, למשל, הוא עיוור, הוא הולך בדרך עם הבעל חיים שלו, והבעל חיים שלו נדרס, והם לא יתאכלו בו, הוא ילך לבעל חיים. והבעל חיים הזה הוא חשוב לו מאוד, כי הוא מוליך אותו לכל מקום. אי אפשר להביא לו כלב אחר מימות. אז אם הוא יהיה מקדיש והוא נדרס, האם מותר לאדם שהולך איתו, ללכת איתו, באמבולנס לבית חולים? יש אמבולנס של כלבים? בטח, פה יש. יש אמבולנס של כלבים. בטח, רוצים אותם לכל כלבים. אבל אנחנו חושבים פה שיש... פה שיש אמבולנס, בסתם הנזרים לא דורסים כלבים. לא, לא, דורסים. וגם יש את הקטע שיכול להיות הכלב, הוא מציל חיים. זה כלב של פיקוד העורף, שהוא מציל חיים. אז כבודו, זה פה, פה יש פיקוד העורף, זה בישראל. איפה בדיוק הסיפור קרה? אני מדבר על זה שיש כלבים שמצילים חיים, שיש להם ממש, יש להם כל מיני חושים, שהם אימנו אותם במשך שנים לתפקידים מסוימים. והכלב הזה נדרס. האם מותר לנסוע איתו בשבת לבית חולים? הוא נדרס, ומה קרה לו? הוא נפגע ברגליים, נפגע ב... אז הוא כבר לא יוכל להציל חיים, הוא נפגע. איך כבודו יודע? איך כבודו יודע? הוא נדרס. אבל הוא לא נדרס באמת, הוא נדרס ב... אפשר לשים לו... יש לו כאלה ששמים לו... מקל סמה. עכשיו השאלה היא, הוא מותר לנסוע בשבת. השאלה היא, כבודו יודעים, אבל לא רוצים לענות לכם. רבי יוחאי צדיק, ימצאו לו כלב אחר חדש, יותר... כלומר, נשים את הכלב שירות על הכביש. יש שאלה אחרת יותר קשה. כלב שנפצע וסובל, האם מותר להרוג אותו שיפסיק לסבול? או לתת לו לסבול כך? כן, נשאיר אותו לקסוס או להרוג אותו? לא להרוג אותו. נשאיר אותו לסבול עד שימות בייסורים. אני לא הייתי עוד...
אז מה לתת לו לסבול? לא, עכשיו אתה לבית חולים. באמת, אם זה חולים. יש בית חולים לחיות, וזה צער בעלי חיים. שם יעזור. כבוד השאלות שלכם מיוחדות. אין תשובות, זה שאלות תקו עד שיבוא אליון. כבודו, השאלות של כבודו והתשובות, התשובות, אחרי התשובה אי אפשר לחשוב כמה דקות, והשאלות אין תשובות, זה עד שיבוא אליון. כבודו שאל אותנו שאלה שבאמת אין לנו תשובה כבר הרבה לפני כמה חודשים. כל שאלה זה... יהודה היה צריך לכתוב את השאלות בהגדה של פסח. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות אסף אב ברצו שלו. אני אקדורה ויעניין. יתדע ויתדע שמי רבה.